אנו מכריזים בזאת על הקמת מדינה יהודית בארץ ישראל. היא מדינת ישראל. זה היה ממש הרגשה של לחיות רגע בלתי רגיל, חד פעמי בחיים שלה, חד פעמים בכלל בהיסטוריה. הנה, יש מדינה. אני הייתי מעדיף לא לצלם, מפני שזה היה אלא לעמוד ולהקשיב יפה למה שהוא אומר שם. אבל מה, זה היה התפקיד שלי, זה שלה. היו איזה 250 עד 300 איש, כמו סרדינים, אני אומר לך. לא יכול לא להפיל מחט שם. אני לא יודע איפה שנמצא עם הדקת מורים. בעיניי לא היה ספק מאז ומעולם שקודם כל שהדוד שלי באמת הקליט את האירוע. ושנית, אני חושב ש... מרק הלינגר לא היה נוכח שם בזמן האירוע. העוזר של הטכנאים, לא ראיתי את עצמי כמשהו היסטורי שאני הכי צעיר שהיה נוכח בטקס. בן גוריון היה לו קול מאוד גבוה, אבל הוא דיבר באופן מאוד תקיף, מילים כדורבנות, קצרות כאלה. אבל אני לא הייתי ער לעובדה שיש לזה, לתקליף הזה, השפעה היסטורית כזאת. כשהגענו את התקווה, אני והרבה חברים גם של התזמורת, אנחנו בכים, זה כן. התחלנו להאמין, אז כבר היה מאוחר, הייתה מדינה. זה היה מטורף, מטורף. אני ידעתי כאשר יצאנו משם שזה חיינו מומנט היסטורי במיוחד. וזכיתי להיות במומנט הזה. אני הייתי עושה את הפן ההפוך, מי הנמוך לגבוה. זה מחלה, זה מחלה. כאשר אנחנו הגענו להנה ב-57, כאן היו רק בתים קטנים כמו הבית שלנו, כן? והכל היה פתוח לגמרי, אבל לגמרי, זה היה נוף נהדר, אוויר נהדר. אחר כך זה נבנה שלא רואים את האף מלפניי. ביומן היה תמיד חמש או שש אייטמס של חדשות. ובכל אייטם, כל אירוע, היה קריינות. והנה כאן קריינות לאייטמס אחד, לשני, וככה זה היה, הקריין היה קורא, והיה מראה, מסביר על האירועים, חלק של היומן בליל מילה עם אמנות, מפני שלא היה מספיק חדשות בשביל כל שבוע לתת יומן. הטלוויזיה ימצא חדשות בכל שעה, אבל לנו זה היה קצת קשה. המקסימום שאנחנו עשינו
זה היה לצלם, למשל, כדורגל בשבת, ובמוצאי שבת להיות בקולנוע. וזה היה התלהבות יוצאת מהכלל. זה מוזנח, מה לדבר, אבל זה מה שיש. Ancient times, my father's times, when I was young and starting with the studies, all things, instruments left from that period. It's very rare to see all that, but I simply can't throw it away. I keep this place as kind of museum. I hope that's one of them. Leute, hast du jetzt ein Mikrofon? Could you use the microphone, please? Open it up. זה מכשיר הקלטה הראשון שהיה על בטריות פה בארץ. זה כבר יותר מודרני, זה כבר. זה יותר מתאימים. אז זה בלי קול עכשיו, נכון? לא, זה עם קול. זה עם קול. זה התקליט הראשון שנעשה בארץ. וזה היו התקליטים הראשונים, כמובן שבירים, חמש אוויר. זה היה מה שהיה לפני פלסטיק, כן? זה היו דברים, הניסיונות הראשונים של לעשות תקליטים בארץ. ודן ועד אילת.